כשהתחלנו לחפור פה, אז ידענו שיש את הרחוב, אבל לא ידענו איפה בדיוק הוא מתחיל. ואני הייתי בצוות שחשף את המדרגות ממש בפעם הראשונה, ואז ידענו שזה המקום. אני בעצם עושה פה את הסינון הראשוני, ומפה זה יוצא על מסוע של 200 מטר לפני האדמה. שם זה עובר סינון יותר מעמיק של מטבעות, טבעות, חרוזים, חותמות. על כל שק שיוצא מהחפירה אנחנו רושמים מספר של השכבה שחפרנו ואת התאריך שחפרנו אותו ואנחנו שולחים לסינון. For the past 6 years, we've been working on excavating intensively the main street, the Pilgrim Street, which led from the Silwan Pool up to the Temple Mount, about 600 meters long, 8 meters wide, and would have housed the thousands of pilgrims which arrived in Jerusalem from surrounding areas in order to take part in the ceremonies on the temple. In 70 CE, Jerusalem is destroyed by the Romans, who burn it, as Josephus says, all the way down to Silwan. And we've been exposing that destruction layer, which included the food and the coins and the glass vessels and the pottery vessels, which smashed onto the street and then were covered over by the buildings that collapsed and sealed that destruction layer, which waited 2,000 years for us to come and excavate it. הרבה שנים חלמנו להגיע לירושלים. היום אני עובד 6 שנים. אני ראש צוות, ובשבילי זה הגשמת חלום. אני שמח לעבוד פה. במהלך החפירה אנחנו נתקלנו באבן שפה או אבן משקוף. אבן מאוד מאוד כבדה, שוקלת כחצי טון. ואנחנו פשוט חייבים להוציא אותה על מנת להמשיך בחפירה. מעלינו נמצאים בתים, רחובות ועיר שוקקת. אנחנו מצד אחד רוצים לחשוף את העבר, ומצד שני אנחנו רוצים לשמר את מה שקיים. על מנת לאפשר את זה, אנחנו מבצעים תימוך מקדים על ידי מטריות, ולאחר מכן אנחנו שמים קשתות ומסגרות לתימוך הסופי. אנחנו בזמן החישובים לקחנו את העומסים שקיימים מעל הקרקע, את העומסים שקיימים בתוך הקרקע, ולאחר מכן אנחנו בודקים את היציבות של המבנים לאחר שהפועלים פה סיימו את העבודה, מחשבים ומאשרים את היציבות ומאפשרים את החפירה. לפעמים אנחנו מעכבים בעצם את החפירה, אבל אנחנו לא מוכנים להתפשר על יציבות המבנה ועל בטיחות העובדים. את התכנון אנחנו עושים בשיתוף עם חברה בינלאומית בשם פיני סוויס, שמתמחה במינור. אנחנו עומדים בסטנדרטים הגבוהים ביותר, בתקנים של היורוקוד ובתקן הישראלי. עד עכשיו מצאתי 96 מטבעות, מחכה למטבע 100. מצאנו פה ממש נר שלם עם כל האיתורים, בשפה ארכיאולוגית נר תמים, וזה היה מרגש. I'm standing on the pilgrimage road. These are the actual stairs that were uncovered here that thousands of years ago pilgrims walked up as they made their way through Jerusalem. This is one of only a handful of sites in the entire world that has such importance to billions of people. It's incredible if we think about that Rome has the Colosseum, Egypt has the pyramids, and now Jerusalem has the pilgrimage road. Millions of people walked here in the past, and millions of people will walk here again in the future as they experience their history with their eyes, with their feet, and most importantly, with their hearts.